גלעד ארדן, שלום לך, אדוני, בוקר טוב. כמובן, איש הליכוד, אז מה, אתם מתכננים ממשלה עם גנץ? אנחנו ממש לא ממשלה של המחנה הלאומי, הליכוד בראשות נתניהו וגוש הימין. ומעבר לזה, מי שירצה להצטרף לממשלה ולקבל את קווי היסוד של הימין והליכוד בראשות נתניהו, לא שוללים אף מפלגה ציונית. אבל אפשר אולי עכשיו להכריז על הפסקת אש בין הליכוד ובין כחול לבן, כי הם בעצם אומרים, לא נעלנו את הדלת כלפי ישיבה, לא עם נתניהו ולא עם הליכוד. תראי, קודם כל, הקמפיין שלהם, ובכלל זה מאוד מדאיג, שרמטכ"לים לשעבר, באופן שמעיד על ייאוש ובלבול, מוכנים גם לשקר בקמפיין שלהם, להגיד יום אחד, אני חושב שאת, מורן, צייצת גם, או רמזת על זה, שכדאי שהם ומנהלי הקמפיין יחכו בחול עד לאחר הבחירות, כי באמת הציבור לא יכול להאמין למילה אחת שיוצאת מה... קמפיין שלהם, זה לא מעיד בכלל על צורך בכן או לא הפסקת אש. אין פה יריבות, אני יודע, בין שונאים. יש פה שתי דרכים שמנסים לטשטש אותם על ידי כל מיני ספינים תקשורתיים. יש דרך של הימין בראשות הליכוד ונתניהו, ויש השמאל בראשות לפיד וגנץ, שילכו עם העבודה ומרץ, הם רבים על הקולות של השמאל. זו האמת. מצד שני, אומרים גורמים בימין, השר ארדן. הרי אנחנו מבינים גם כן, אולי תשאלו אתם פעם את בני גנץ, אם אחרי שהוא יפסיד את הבחירות, אם הוא מתכוון לשבת בכנסת, כחבר כנסת באופוזיציה, נראה לי שרוב הגולשים והצופים שלכם לא יאמינו לו, אפילו אם הוא יגיד שכן. אז אני מניח שהוא ינסה לזחול לממשלה, וזה מה שנחשף למעשה אתמול או שלשום. רגע, שנייה, אתה אומר, הוא ינסה לזחול לממשלה. אומרים, גורמים בימין, גם תמיד ראש הממשלה מבטיח שהוא יקים ממשלה עם המחנה הלאומי. בסופו של דבר ראינו איך הוא יקים ממשלה עם לפיד ועם לבני. אולי אתם מתכננים משהו כזה גם הפעם? או שאתם שוללים את גנץ? אני מאוד שמח ששאלת את השאלה, כי זה מזכיר לכולנו למה זה קרה. גם אז ראש הממשלה העדיף ממשלה ימנית לאומית, אבל נפתלי בנט ידידנו, הימין החדש, שאז היה ימין ישן, עשה ברית עם יאיר לפיד, ובעצם העמיד תנאי לראש הממשלה, או שנינו בפנים או שנינו בחוץ, ולכן אי אפשר היה להקים ממשלה בלעדיהם, וזה עוד לא הותיר לראש הממשלה ברירה. זה מה שיקרה גם הפעם, אם הליכוד לא יקבל מספיק קולות, כי הימין החדש, בנט, שלא מתחייב עדיין שבכל מצב הוא ילך עם ראש הממשלה. למה? הוא מתחייב? דווקא שהוא ימליץ. לא, הוא אמר שאחרי, אם יהיה כתב אישום, נשקול את, אחרי השימוע, נשקול את עמדתנו מחדש. כלומר, הוא משאיר הכל פתוח. מה רע בזה? לכאורה, רע מאוד. רע מאוד, כי החוק קובע אחרת. החוק קובע שגם היועץ המשפטי לממשלה לא מחליט את מי העם בחר, ורק אם בית משפט מרשיע ראש ממשלה בפסק דין חלוט, אז הוא לא יכול להיות. אז נפתלי בנט... אבל יש את החוק ויש את החיים. רגע, נפתלי בנט משאיר אפשרות לעצמו לחזור על הברית שלו עם לפיד, הפעם עם לפיד וגנץ, כמו באותם בחירות, ולכן מי שיצביע לימין החדש או ללפיד וגן צריך לקחת בחשבון ששוב תהיה לו או ממשלת שמאל או ממשלה שבה השמאל הוא גורם משפיע בלית ברירה כמו אז, ולא מפלגות הימין. בנט מתכוון להיות שר בממשלת גנץ? אני אומר שבנט במסגרת המאוויים האישיים שלו, הרי הם הקימו את הימין החדש כדי לשמור לעצמם את כל האופציות. זה ברור לכל מי שמנתח את ההחלטות הפוליטיות של בנט ושקד. הם רוצים את כל האופציות, לא להיות תלויים במרכז המפלגה של הבית היהודי, לא להיות תלויים ברבנים, ולכן אם זה יהיה להם מתאים ונוח ואולי ימקסם את התיקים שלהם, אם יהיה להם בריטים לפיד וגנץ, אז יכול להיות שהם יעמידו את אותו תנאי, אותה ברית לא קדושה שבנט כבר עשה עם לפיד, הפעם הוא יעשה עם לפיד פלוס גנץ, וזה יגרום שוב פעם למרכז שמאל להיות בעל משקל מכריע בממשלה הבאה, אחרי שבעזרת השם נתניהו יקים אותה. זה קצת מסוכן מה שאתה מבקש, כי בנט ושקד, אם לא יעברו את אחוז החסימה ויבזבזו מנדטים לגוש, בסופו של דבר המפסיד העיקרי הוא נתניהו. אי אפשר לתכנן את הבחירות או את עמדות האזרחים בצורה כזו. אם כולנו לא יעברו, גם כן גוש הימין אולי יפסיד. אבל אין לך בעיה עם האג'נדה של בנט. יש לך בעיה פרסונלית עם זה שהוא לא מוכן? יש לנו בעיה של לפצל את הקולות. לצערי הרב, גם ההחלטה של הימין החדש להקים את של בנט ושקד, להקים את הימין החדש, פגעה
בסיכויים של המחנה הלאומי, כי היא פיצלה את הקולות וגרמה לסיכוי גדול להפסד קולות. ולכן מי שרוצה להבטיח שנתניהו והימין יקימו את הממשלה הבאה, צריך לוודא שהליכוד יהיה גדול, ושלפיד וגנץ לא יעברו אותנו מספר המנדטים, ויהיה להם את אותה טענה כאילו הם צריכים לקבל הזדמנות להרכיב את הממשלה קודם. יכול להיות שבני גנץ מצא את נקודת התורפה של בנימין נתניהו, הוא אומר נתניהו שמכירת צוללות למצרים מאחורי גבה של מערכת הביטחון, יש עדות של עמוס גלעד שאי אפשר להאשים אותו בפוליטיזציה, שאומר את הדבר הזה. בני גנץ אמנם היה רמטכ"ל, אבל הוא מתנהג כמו חייל שיורה לכל הכיוונים ומחפש לפגוע באיזושהי מטרה. ולכן כל ניסיון שלו לעשות ספין ולהשכיח, שוב פעם, את העמדות נסיגה שהוא תמך בהם ברעיון אצל שלמה ארצי או של שותפו לפיד. אבל מה הקשר בין זה לזה, השר ארדן? ועוד איך יש קשר, כי אלה השאלות המרכזיות שהציבור צריך לשאול. לא, התייחסות עניינית לסיפור הזה. לא, אני אתייחס גם עניינית, אבל צריך להבין עוד פעם. אי אפשר, הרי מה קורה? הם במלכודת לפיד וגנץ. הם לא יכולים לתקוף את המשטרה והפרקליטות, כי הם נאחזים בעמדות שלהם. אבל אותה משטרה ופרקליטות קבעו שראש הממשלה לא חשוד ולא קשור לפרשיית הצוללות. אז מה הם אומרים? נקים ועדת חקירה ממלכתית, שזה ספין, כי ראש הממשלה לא קשור לצוללות. אני אתייחס עניינית גם לנושא של מצרים. צריך להבין, עוד פעם, יש פה הטעיה. לפני הכל אני גם רוצה לשאול אותך, יש פה סתירה בגרסאות. בהתחלה אמר נתניהו שהוא קנה את המניות האלה כאזרח פרטי, ואחר כך התברר שהוא עשה את זה כיור אופוזיציה, והגרסה היא מבולבלת. אז אתה יודע, אנחנו מדברים על שקרים. לא, הגרסה... מדברים על שקרים של הצד השני, אבל גם בצד שלכם לא הכל ברור. הגרסה היא לא מבולבלת. ראש הממשלה התייחס על הטענה כאילו כשהוא היה שר, הרי שר, אני שר, לשר יש בעיה או איסור לרכוש מניות בחברות. לחבר כנסת או לאזרח אין את המגבלה כחבר הזו. כחבר כנסת, היו לך הממשלה... מניות בסכומים כאלה? כחבר כנסת אני כבר לא זוכר אם היו לי אבל מניות, אבל אם ממשלה... היו לי זה לגיטימי וזה בסדר. ברגע דבר. שראש הממשלה מגלה שנעשתה פה עסקת צוללות עצומה, והוא, מה לעשות, יש לו רווח מהעסקה לא, הזאת, הוא רווח. לא צריך לספר את זה? מאיפה ההמצאה ההזויה הזו? חברת פלדה שמכרה לטיסנקרופ, מה זאת אומרת? זאת לא המצאה. א', היא לא מכרה לטיסנקרופ, ב', אתם מדברים על מניות שהיו לראש הממשלה לפני 12 שנה, ב-2007, בחברה שמוכרת חומרי גלם ופלדה, לא רק לטיסנקרופ, גם לבואינג ולעוד הרבה חברות בעולם. אני לא יודע מה הוא ידע או לא ידע, אני יודע שגורמי אכיפת החוק בדקו את הקשר והמעורבות שלו ולא מצאו שום קשר וכל מעורבות, ולכן צריך להתייחס לאמירות של גנץ ולפיד כשקרים וכניסיון לספין והסטת העיסוק היומיומי של הבחירות האלה מההבדלים בין שמאל ימין, מה ניסן קורן שלהם יעשה בממשלה הבאה והאם הם תומכים בעוד התנתקות או לא, לבין הנושאים הלא חשובים שבודקים אותם. לא שהם לא חשובים. זה נושא לא חשוב. לא, סליחה, אני מתקן את עצמי. נושאים חשובים, אבל שלגנץ ולפיד אין שום מידע או ידע בהם, או לעמדות שלהם, אין שום משמעות רק לעמדות גורמי אכיפת החוק. אבל למה ראש הממשלה, בניגוד, לפי מה שאנחנו למדים ויודעים, בניגוד לדעתם של גורמים במערכת הביטחון, מחליט לאפשר את מכירת הצוללות המתקדמות למצרים? זאת השאלה היחידה. קודם כל, גם פה זה הטעיה. זה לא סמכות ראש הממשלה לאשר או לא לאשר לגרמנים למכור צוללות. הגרמנים, במסגרת היחסים המיוחדים, מתייעצים עם ממשלת ישראל לגבי עסקאות כאלה. כאשר אנחנו עם מורסי, נשיא מצרים, בשותפות מדהימה, דרך אגב, כולל זה שכשיצאנו למבצע חיסול המנהרות, הוא הטיל פומבית את האחריות על חמאס, אז אני חושב, עוד פעם, בלי לדעת את הפרטים, שגם אם ראש הממשלה לא יתנגד לעסקה הזו, לא, זה לא רק לגיטימי, זה אפילו אבל זה הגיוני. אבל זה לא ראש הממשלה שלא יתנגד, זה רמטכ"ל שאומר שהוא לא ידע את הפרטים, ושר ביטחון, ועמוס גלעד ועדותו, זה רק מלמד, והקבינט. אנחנו לפני פורים, אני רוכש כבוד לעשייה הביטחונית שלהם, אבל אם זה מה שהם אומרים, אז כרמטכ"לים הם לא רק מתחפשים לליצנים, הם ממש ליצנים. כי רמטכ"ל שבא היום, גבי אשכנזי, אם כבר לפתוח פרשיות, אז בואו נדבר על לפתוח קודם כל את החקירה של אשכנזי, לפני שמדברים על חקירות אחרות שנסגרו. כשבא גבי אשכנזי, ואני שומע אותו הבוקר, אומר כרמטכ"ל, באמת התפלאתי אז לפני למעלה מ-10 שנים או משהו כזה, שפתאום נתנו לי לצבא עוד צוללת. סליחה, איפה אתה, איפה גנץ שאמר לפני שנה, שהוא בטוח שאין שום שחיתות. אבל כולם אשמים חוץ מראש הממשלה שהוא קברניט הספינה? כולם אשמים חוץ ממנו? לא, הם לא אשמים, הם פשוט משקרים בייאוש
ובניסיון להסיט את דעת הקהל. גנץ אמר שקיבל מידע חדש מאז אותו עשרה לפני שנה. אני מאוד מצטער שהם, הרי אתם צריכים לשאול אותם, איפה הייתם עד היום? אתם רציניים? אתם הייתם רמטכ"לים, מפקדים בכירים של כל הצבא? מה זה צוללת? הגניבו לכם איזה טלפון נייד שהאיראנים פרצו אליו? צוללת זה דבר ענק, זה מיליארדי שקלים. זה דבר שיש לגביו דיונים אסטרטגיים. פתאום נחתה עליכם צוללת ולא ידעתם מאיפה, ועכשיו שלושה שבועות לפני הבחירות נזכרתם, זו בדיחה, זו בדיחה עצובה, ואם זה לא היה רמטכ"לים שלנו, זה הייתי אפילו צוחק מזה, אבל זה עצוב שכך הם נוהגים. וזה שהם רוצים לעשות ועדת חקירה ממלכתית עכשיו, כדי לחקור את הסיפור הזה? תראי, עוד פעם, כדי שתהיה לך יכולת להקים ועדת חקירה ממלכתית, אתה צריך בדרך כלל שיהיה לך רוב בכנסת. וכיוון שלא יהיה להם רוב בכנסת, זה עוד ספין בחירות. לא, אבל אתם צריכים לברך על זה, לא? בוא נבדוק. אם לא היה כלום, אז תבדקו. לא, אנחנו לא צריכים לברך על זה, בגלל שלא כל... כיוון שפה הייתה חקירה של המשטרה והפרקליטות, שקבעה שאין בעיה בהתנהלות הדרג המדיני, ולכן אי אפשר שכל דבר שהמשטרה והפרקליטות חקרו ולא נוח לפוליטיקאים משמאל, אז נגיד בוא נעקוף אותם ונקים ועד חקירה ממלכתית שתבדוק את ההחלטות שלהם. פתאום זה בסדר? מה קרה שהם לא נותנים אמון במערכת אכיפת החוק? הרי מה שהם אומרים היום זה חוסר אמון במערכת אכיפת החוק, רק לא נוח להם להגיד זה באופן ישיר, כי זה מתנגש עם החלק השני של הקמפיין שלהם על השחיתות. תגיד, דיברת... ששם זה כן נוח להם לתת אמון בעמדת היועץ. במעבר חד, דיברת קודם על הימין החדש, ואתמול חושפת שרת המשפטים את התוכנית החדשה שלה, כן. לטיפול במערכת המשפט ובבגץ. ראית את הסרטון? ראיתי את הסרטון. חשבת? חשבתי שהוא עשוי היטב, אבל הוא נועד לייצר שיח ושוב להסיט את תשומת הלב מכך, שלמרות האמירות של חברתי השרה שקט על מהפכה, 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 בסוף... תוצאת המהפכה היא אותו דבר, מה לעשות? אז נכון, מונו שופטים ממגזרים חשובים, חרדים, דרוזים, היו מינויים, אבל ה-DNA של המערכת לא השתנה. חוסר האיזון בין הדרג הנבחר לבין המערכת המשפטית לא השתנה. היו הרבה יוזמות מהעבר, גם למנות נציבות תלונות על הפרקליטות שלא קרו בקדנציה הזו. סמכויות של הדרג הנבחר, עוד פעם, שלא התממשו אל מול סמכויות בית המשפט העליון, להבטיח את ההבטחות האלה. כן. שלושה שבועות לפני בחירות, זה לא רציני, ואני חושב שעוד פעם, יש מועמד... אז אני רוצה לשאול אותך, השר ארדן, אתה מדבר על הקמפיינים ועל השקרים בקמפיינים, ודיברנו על השקרים של גנץ וספינים, ואני רוצה לשאול אותך, גם ראש הממשלה, כמעט מדי יום מפרסם ספינים, שלא לומר גם שקרים, ורק במוצאי שבת הוא אמר שלפיד וגנץ הם המועמדים של האיראנים. הם המועמדים של האיראנים? אתם הרי משחקים את המשחק הזה לא פחות מהם. תראי, הכוונה שלו היא, ואני חושב שזה די ברור, שאם האיראנים היו יכולים לבחור, אז ודאי הם לא היו מעדיפים... באמת, זה לא ספין בחירות שלא לומר שקר. קודם כל השמיעו הקלטות מרדיו טהרן, או אינני יודע איך קוראים לזה, אבל זה ברור... ברר אגב שהם לא בדיוק מרדיו טהרן. אבל זה ברור שראש הממשלה, שהוביל מול כל העולם המערבי קמפיין לביטול הסכם הגרעין עם איראן, והצליח לשכנע גם את נשיא... ארצות הברית. אבל מה זה קשור לשקרים בקמפיין? כשמירי רגע, מה שאת אומרת, זה קשור לכך, עוד פעם, כשהלפיד וגנץ מסתירים את העמדות שלהם, לא נוח להם היום שהעיסוק יהיה איך הם תמכו בעמדת אובמה, והלכו יחד איתו לתמוך בהסכם גרעין עם איראן, שהוא יעשה נזקים אדירים. בזכות הסכם הגרעין הזה עם איראן, מורן ואלכס, האיראנים הרוויחו המון כסף שהם העבירו לחיזבאללה ולחמאס. זה נזק לביטחון המדינה שקרה בגלל עמדות. אתם האשמתם אותו שהוא תומך והוא התנגד להסכם הגרעין. ממש לא נכון, ממש לא נכון. אני ישבתי איתו בקבינט ויאיר לפיד חד משמעית יחד עם הצבא אז בראשות גנץ אמרו שלאור העמדה הנחרצת של ממשל אובמה עדיף כבר לזרום עם ההסכם הזה ולנסות לקבל פיצוי על זה שיש הסכם גרעין. אני אומר את זה כאן חד משמעית. וכשמירי רגב מאשימה שתי דקות אחרי פיגוע את לפיד וגנץ בשרשרת פיגועים שהיו לנו, גם עם זה אתה שלם? כל אחד ו... לא כל אחד, שרה בכירה בממשלה. כל אחד וסגנונו. אני לא באתי לכאן כדובר של כל חבר כנסת וכל שר. אני מתראיין על עמדותיי. לא, אתם באותה סירת ליכוד. אני מתראיין על עמדותיי. אנחנו עם אחד, ואני לא חושב שאף אחד פה רוצה, חס וחלילה, בפיגועים, וזכותה של השרה רגב להתווכח על ה...
מדיניות על העיתון. על המדיניות, עוד אין להם שום מדיניות, הפיגוע הזה קרה במשמרת שלכם, עם המדיניות שלכם. ועוד איך יש להם מדיניות. אז איך היא מאשימה את לפיד וגנץ? סליחה, קודם כל ועוד איך יש להם מדיניות, כי הם מדברים על נסיגות, גם לפיד דיבר על נסיגות, גם גנץ בריאיון לשלומו ארצי דיבר על הצורך ליישם סוג של התנתקות, אבל עם הפקת לקחים במקומות אחרים, וכשהם מראש הולכים לגוש עם העבודה ומרץ, שאין להם יכולת פוליטית להקים ממשלה בלי ערבים. אז אתה מסכים עם תוכן הדברים של מירי רגב? אני לא מוכן להתייחס לדברים שלה. אז אני אשאל אותך שאלה בלי הציטוט. אתה חושב שאם גנץ יקים ממשלה עם לפיד, יהיו יותר פיגועים במדינת ישראל? אני חושב שהמדיניות שמאמינים בה לפיד וגנץ, וההרכב הפוליטי שחס וחלילה יהיה אם הם יקימו ממשלה, עלול לפגוע במצב הביטחון, שבעשור האחרון בהנהגת נתניהו והליכוד, המצב הביטחוני, ברור שיש גם לצערנו פיגועים ואירועים קשים, אבל בעשור האחרון המצב הביטחוני של ישראל התחזק והשתפר, ולא במקרה מגיעים לכאן סי של תיירים בכל הזמנים. פיגועים היו בישראל לפני הקמתה גם, ולצערנו ימשיכו להיות כי זה השכנים שלנו, אבל המדיניות הביטחונית התקיפה שלנו תימשך, ושל לפיד וגנץ שמאמינים בנסיגות עם מדיניות אחרת. ממש שאלה לסיום על המשרד שלך, משרד לביטחון פנים. אתמול אסירי חמאס הציתו 14 תאים בחלר המון, בגלל סיפור חסימת הסלולר. יכול להיות שאיבדתם שליטה במשפט? לא, ממש לא איבדנו שליטה. ניסיון נואש של ה... מחבלים שמבינים שאנחנו ואני מדרדרים להם את תנאי הכליאה שהרבה שנים היו מוגזמים, והם מנסים לעשות פרובוקציות כמו הצתת המזרונים של עצמם. הם נהנשו בחומרה, המזרונים האלה הרטובים נשארו אצלם בתאים, הסנקציות כלפי מנהיגי הפרובוקציה הזו ננקטו, והתקנת החסמים הסלולריים, וזה הדבר החשוב, שימנעו הכוונת טרור מתוך בתי הכלא, נמשכת בהנחייתי ובגיבוי של ראש הממשלה. אוקיי, שר לביטחון פנים, גלעד ארדן, תודה רבה לך שהגעת. תודה, שיהיה פורים שמח ויום שקט. אמן, אמן, אמן.